כאן בין האדם שגר בתוך הכפר לבין הטבע, לעתים זה המקום שלנו, זה שבת התלמידים. לא מזמן העיר כרמל, ואחר כך גם ביוזמה של התושבים וגם בהחלטת ממשלה התקבלה החלטה להפריד שתי הרשויות. מדובר בשתי רשויות שנמצאות על שטח קרוב ל-14,000 דונם, 10,000 בדליה. אני מברך את כולם, מר אפי שטנצלר, שהוא יושב ראש קטל, והוא חבר ידיד ורע אצלנו בבית. אנחנו גדלנו עליו ומכירים ומוכרים אותו, חבר טוב מאוד של אבא שלי, ואנחנו מודעים לעבודה הנפלאה שהוא עושה במשך שנים. מר וג'י כיוף, שהוא ידיד בנפש והוא יושב ראש מועצת עוספיא. אמנם, כמו שאמר ספי, אנחנו שתי מועצות, אבל אנחנו גוף אחד מבחינת אוכלוסייה, מבחינת תרבות, מבחינת חינוך, וגם אנחנו חברים אישיים שביחד מנסים לקלקל צעדנו נכון קדימה בתוך הים הקשה מאוד במדינה. חברי המועצה וסגני ראש המועצה של דלית כרמל, של עוספיא, חברי הקק"ל, של ראש ועד העובדים, המנכ"ל, כל החברים הטובים, המועצה הציונית, יושב ראש המועצה הציונית, מר מורי זילקה, אבא שלי, יושב ראש התנועה הדרוזית הציונית, מר משה בן עטר, שהוא גם בן בית אצלנו, יונה בצלאלי, שהוא יושב ראש ועד העובדים של הסוכנות היהודית, וחבר בהנהגה של הסוכנות היהודית, וגם בן בית אצלנו, מר יוסף קרא, שהוא אדם מאוד יקר לנו, והדוד שלי, השייח' רג'ה, וכל החברים המכובדים. אנחנו מאוד מאוד גאים בכם. אני חושב שהישיבה הזאת היא בהמשך לישיבה שהייתה אתמול עם נשיא המדינה. גם חושבים שמועצה מקומית צריכה לעבוד רק מול משרד הפנים. והממשלה זה משרד הפנים ומשרד האוצר והפקידים שלהם. ואנחנו בראייה קצת מפוכחת מבינים היום שמדינת ישראל זה ממסד אחד גדול שיש בתוכו כל מיני גופים שלפעמים, לצערי אני אומר, הם לא מתואמים ומקושרים בצורה נכונה, וצריך לדעת לפנות לכל מוסד או לכל מערכת בצורה ישירה על מנת לקבל את הדברים שאנחנו אמורים לקחת, כאשר ברוב המקרים כאשר אנחנו צריכים לתת זה מול ממסד אחד שזה הממשלה. והמוסדות האלה, לדעתנו, ואנחנו רואים את זה כברכה, יש בידיהם את העזרה ואת היכולת להביא למצב יותר משופר ויותר שפיר בתוך היישובים שלנו. כשאני מדבר על היישובים שלנו, אני לא מדבר רק על דלית כרמל, אני מדבר על דלית כרמל, עוספיא וכל יישובי הגליל. אם הקרן קיימת, שאני קצת למדתי עליה והבנתי היום שסך הכל מכל אדמות מדינת ישראל יש לה 13% היום. נכון. ועוד משהו כמו 70 ומשהו אחוז שייכים למנהל מקרקעי ישראל, ועוד 2.5% לפרטיים, אדמות פרטיות למיניהם. עכשיו, אני אומר, אם הקרן קיימת, מחויב במציאות שיהיה לנו קשר יותר מסודר ויותר בנוי על הבנות והדביות נכונה. אני מודע לזה שבעיית האדמות שנמצאת היום בג'למה ומנסורה היא לא קשורה אליכם, היא קשורה לגופים אחרים, אבל חשוב מאוד לציין שהבעיה הזאת לדעתי היא כחוט השני, עברה בכל הממסד, מנשיא המדינה, לחברי הכנסת, לכל המוסדות, וחשוב שאתם שגרירים ופה בכל מקום, שתדעו שהדרוזי והאדמה הם דבר שקשור אחד בתוך השני. אני רק אתמול ציטטתי לפרס דבר שהוא אמר, כשכתב פעם ללוי אשכול בספרו "לך עם האנשים", כתב לו שמה שהטבע ללא אדם הוא עקר. ואין ספק שהאדם הוא הדבר הכי חשוב בתוך הבריאה הנפלאה הזאת של אלוהים, שהוא למעשה חי את הטבע ומביא אותו לצורה הכי יפה שיכולה להיות. הקרן קיימת לדעתי היום בימים האלה, במיוחד ביישוב כמו דלית כרמל ועוספיא, יכול לתרום רבות. אני ציינתי ושמתי לכבודו נייר עמדה. ישנם כמה פרויקטים שעוד חברינו, ראשי המועצות למיניהם בעבר, שמו בפניכם, ולדעתנו יש מקום לפתח אותם גם בדלית כרמל וגם עוספיא. למשל, כל העניין של הקמת פארקים ציבוריים
בתוך היישובים שלנו. פארקים שיכולים סך הכל להביא לראייה ירוקה מצד אחד, מצד שני לתוך האוכלוסייה, להביא אותה למצב שיהיה לה מקומות של פנאי שהיא תוכל להגיע אליהם, שהיא תוכל לחיות איתה בצורה נכונה. יש מה שנקרא אצלכם יער קהילתי. אני למדתי את הנושא הזה, זה נלקח דגל מחוץ לארץ, והיום נמצא בישראל, ומועצות מקומיות כן עושות את זה. ואנחנו חושבים שאנחנו יכולים ביחד לעשות יערים קהילתיים באזור, שבהם גם אנחנו כאוכלוסייה, גם נפעל למען איכות הסביבה ולמען שימור המקום, אבל מצד שני, הקרן קיימת, תפתח את המקום הזה ותביא אותו למצב יותר שפיר. שלום, שלום. יושב ראש השר פארס, יושב ראש אני מקבל בברכה את מר סלח פארס, יושב ראש פורום המועצות המקומיות הדרוזיות וראש המועצה המקומית של חורפיש, גם מר קבייה קבלן שהוא ראש המועצה המקומית של בית ג'אן. אגב, אחד הדברים המאוד מעניינים שכל הכפרים הדרוזים טבולים בתוך יערות ענקיות, זה השמורה הכי גדולה בארץ, אני חושב. הדרוזים בגדול, והם במשך השנים הם שמרו על השמורה הזאת בצורה מאוד יפה. אז מה שהדגשתי, הקטע של הפארקים האלה ומה שנקרא היער הקהילתי, לדעתי אפשר ממחר בבוקר להתחיל לפתח את העניין הזה. והקמת גנים ציבוריים. למשל אצלנו בדלית כרמל ישנם שני מקומות עם גוש וחלקה ועם תוכנית מסודרת שראיתי אותה שקיימת בתוך הקרן קיימת. צריך פשוט מאוד להתניע את המהלך הזה ומחר בבוקר אנחנו מוכנים לקדם את העניין הזה. יש פרויקט שגם אנחנו וגם אוספיה ביחד מקדמים אותו עם רדיו חיפה שנקרא פרויקט ניקיון נחלים ושימור הסביבה והאזור כולו. ואנחנו נשמח מאוד אם לפרויקטים מסדר גודל כזה גם תהיה תרומה גם כלכלית וגם כספית, כי זה עולה המון ואנחנו מעוניינים שהמקום נשמר אותו ונסדר אותו בצורה מיוחדת. מעבר לזה, אני דעתי הגוף הזה שנקרא קק"ל, הוא יכול גם לעזור לנו בדברים אחרים. למשל, קליטת העובדים לתוך קק"ל מהיישובים הדרוזיים, במיוחד בדלית כרמל ועוספיה, זה דבר מאוד חשוב, ובמיוחד בימים כאלה של אבטלה, אפשר לשים עין על הקטע הזה, ואם אפשר לקדם ולעזור ולקלוט עובדים, זה דבר שיכול להיות מאוד רציני. קק"ל מפתח את הארץ בהרבה מקומות וישנם המון פרויקטים והקבלנים שלנו יכולים להשתלב בתוך המכרזים האלה להתקבל ולעשות את העבודה ולדעתי יש לנו קבלנים במיוחד בדלית כרמל ועוספיה שהם נפלאים שהם יכולים לעשות את העבודה ואם אפשר אפילו לתת להם איזה פריבילגיה בקטע הזה אז מה טוב, אני לא מדבר במחיר אבל להתקבל לדבר הזה. יש את הקטע וזה קצת כואב לי וחורה לי, אנחנו לפעמים באים לחורש או יער מסוים ורואים אותו קרוב ראש מועצת פקיעין, מר נסראללה חיר. אנחנו לפעמים מגיעים לחורש מסוים מסביב ליישובים שלנו ורואים אותו קרות. עכשיו, אפשר לבוא ולהגיד אלף ואחת סיבות למה הוא קרות, אבל סביר להניח אותם אנשים שקרתו אותו, הם רוצים אותו להסקה ולהעצים. ולדעתי אם קרן קיימת היום יכולה לפתוח יותר, ביד יותר נדיבה את המכרזים שלה לנושא הזה, חשוב מאוד. באיזה נושא כמה? כל העניין של מכרזי העצים. מכרזי העצים, זה דבר מאוד חשוב. אני אומר לכם כאיש עסקים לשעבר, שעובד עם כל העניין של החימומים והעסקות, אני יודע כמה שזה יקר היום. ואנשים פה, המצב הסוציו-אקונומי שלהם, גם בדלית כרמל, גם בעוספיה, גם בגליל, מאוד מאוד לא טוב. אם אפשר ביד יותר נדיבה לפתוח את הנושא הזה ולקדם את זה, לדעתי זה יכול להיות מעולה. אני חושב שהקרן קיימת, היא גם מועצה ציונית קשורה בממשלה, קשורה בכל מיני מקומות. ולדעתי אתה כאדם שבמשך שנים הטבעת את חותמך בהרבה מקומות, אתה יכול להיות בשבילנו היום נציג ושגריר ופה נכון שתוכל ביחד לקדם את כל העניינים של העדה הדרוזית מעבר לדברים האלה. אבל הדברים האלה שלדעתי הם דברים מאוד חשובים היום בתוך האוכלוסייה שלנו, מחויבים שבמהרה נקדם אותם ואנחנו סומכים ובטוחים אם אתם החלטתם להגיע ביום בוקר חצי חורפי לפה ולכבד אותנו בבואכם, אז זה סך הכל סימן מאוד טוב. אז תהיו ברוכים ותודה רבה.